הקרוקודייל רואה מספר, אני אעשה לך כמה כאלה, אוקיי? 4 ואני עכשיו צריכה לעשות את זה. אוקיי, בואי תגידי לנו, מה הקרוקודייל רוצה לאכול? יפה, את 4 הוא רוצה לאכול. ואם הקרוקודייל רואה את זה, את המספר הזה, שיש לו עוגיות, ואת המספר הזה, מה הוא רוצה לאכול? תראי לי איפה הולך הסימן. איפה הפה שלו פתוח? יפה, יפה. ואם הקרוקודייל רואה את זה, ובצלחת השנייה יש לו כזה סכום וכזה סכום של עוגיות. So how many? מה הוא רוצה לעשות? נכון. תגידי equal. equal. נכון. אז 8 is greater than? 5. נכון. ואם הוא רואה... אמא, תסתכלי. עכשיו תעשי לה רק סימן. וואו, יפה. סימן שהיא תעשה מספר. עכשיו, אם הוא רואה את המספר הזה, איזה מספר זה? 11. והוא אומר, 11 is greater, את רואה את השיניים שלו? הוא רוצה לאכול את ה-11. is greater than, את תשלימי את המספר. איזה מספר? 4, כל הכבוד. כיף לאמא, כל הכבוד.